טוב השם ישם וטוב יום המוות מאוהים על ידו יענזו חסד ואיך מודיר על נוער ושתו ודחם ומחם על כל יבודיו יחוס ויחמוע מרחם הנפש רוח הנשמה של הכוחה משתתו ברשם אדם בבית כהן כדותו היום? כדותו כי היום הזה הוא החשבת הלכן בגן עדן הוא בכל מיני עשר השחורים ובכלל הרחמים והסליחות וכן יהיה רצון ונאמר איך אני נאמר על הכחיה ורצה הקדוש בכל הזה קודם כל הרצון ועל התורה בצורה שנאמר אדוני חפץ למען תקרוב תקדים תורה ויעדים